מרגישה שהיא לא... כי את לא באמת מרגישה שאת לא רוצה אותה. לא, אני... כי יש לך למה עכשיו. זה לא עד הסוף. קודם כל, גם אם את לא רוצה אותה, אז למה את לא רוצה אותה? את לא רוצה אותה. ולמה את לא רוצה אותה? כי גם את לא רוצה, אפשר לשאול, ולמה את לא רוצה אותה? אבל אני בא להגיד שאם את באמת נמצאת, בסוף את אמורה להגיע למצב שאת כבר לא יודעת מה זה אמת או שקר. נגיד בינם, למה אני רוצה לדעת את האמת? למה אני רוצה להיות מואר? בסוף, למה אני באמת רוצה להיות מואר? מה זה מואר בכלל? נכון. רגע, עכשיו אני אומר מה זה מואר, השאלה מה אתה חווה? אתה באמת לא יודע מה זה מואר? או שאתה אומר, כן, מה זה מואר? אבל אני יודע מה זה. אם אתה באמת, באמת אומר, אבל מה ההבדל? אבל יש הבדל, אבל מה ההבדל? יש הבדל, אתה בסוף מגיע למסקנה שבאמת אין הבדל. אתה לא מצליח לאחוז את ההבדל. וכשאתה לא מצליח לאחוז את ההבדל, אז השתחררת. מה הבנת? לא, עכשיו אני רואה שיש לי דעות על האמת. בגלל זה אני... כי השאלה, כן, מה הבנת? תסבירי. כי כל זמן שיש לי עוד דעות על האמת, אז אני עוד חושבת שהיא ככה או ככה, אז אני עוד לא השתחררתי. אם היית שואלת למה אני רוצה את האמת, אז השאלה שהיית מגיעה בסוף, ומה זה בכלל אמת? רגע, אבל אין אמת ושקר. וכשהיית מגיעה לאמת ושקר, אז בעצם הגעת. אז בעצם הגעת לאמת, ואת הגעת לאחד. בינה, אבל עם השאלה למה, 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 למה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה. יש לי כל מיני דעות על האמת ששמעתי, איך אני אוציא אותה ממני? את לא צריכה להוציא אותה ממך. את תמיד בקונפליקט, לא צריכה. את צריכה להבין אותם. לדוגמה, את יודעת על האמת שהאמת היא טובה, נניח. מי אמר שהאמת היא טובה? פשוט תשאלי שאלה, מי אמר שהאמת היא טובה, במה היא טובה, מה היא יותר טובה מהשקר, אולי השקר יותר טוב. אם היא כל כך טובה, למה לא כולם הולכים אחריה? תבינה שאלות, השאלות האלה בעצם מובילות אותך אם בן אדם שאומר, אני עכשיו חייב להבין למה אני רוצה לדעת את האמת. האם אני רוצה לדעת את האמת? האם אני רוצה את הטוב? מה אני רוצה? עד הסוף הוא בסוף מגיע לאחד, ללא יודע, הוא לא יודע להבדיל בין מה זה טוב, מה זה רע, מה זה אני, מה זה לא אני, מה זה יש, מה זה, ואז הוא סיים את המשחק. מה הבנת? לא, אני מסביר ברצינות, אני מתחייב, ואני אומר לך, מתחייב, חיינה, פה בעולם הזה, לא? שב, תשאל, למה, משהו שאתה רוצה אותו ביום יום. למה, אני שמתי לב? עכשיו, בבידאו האחרון שבא לי, כמו שאני אמרתי, כאילו, מה זה מואר, ושמעתי אותך, וזה אמרתי, אבל גם, למרות שאני לא יודע, יש לי איזה כל מיני מבנים, שאני עושה כאילו את האפשרי, ואני אומר, לא, אני עושה אותו כאילו מחייב. ואז באיזשהו מקום אני עושה בני שאני אוכל להציג דברים כתך, אני לא יודע, אבל יש לי כללים, מה זה כאילו, יש לי כאילו איזה כיוון. עצם זה שאתה יודע שיש דבר כזה, לכבר נקרא שאתה יודע. לא, אבל הבנתי כאילו, כמו... הבנתי, הבנתי. ואז אני אומר לעצמי, איך שנייה? אני כאילו עצמי מגביל את עצמי ואני עדיין לא יודע, כאילו אני מגביל את עצמי, לוקח את עצמי בשביל, שבסופו של דבר אני לא יודע, אבל יש לי איזשהו כאילו קראתי בו... אתה גם לא יודע, אבל אתה גם יודע. לא, שבעצם אני מגביל... כאילו אני יודע, אתה כאילו תופק את עצמך. שאני לא אוכל לדעת למה, כי אני כאילו לוקף מה שכאילו ב- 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 בעולם שלנו, בשפה שלנו, את האפשרי, ויש לי איזה כאילו גם מחייבים אליו. מה שהוא אומר, שברגע שהוא לוקח דבר שהוא לא בטוח בו, והוא מתייחס אליו כאילו הוא אמת, הוא בעצם גורם לכך שהוא לא יגיע לאמת שהוא רוצה להגיע אליה. אבל עכשיו בוא נחזור לסיפור של הכסף. כן. מה הבנת לגבי הנושא של החקירה? מה הבנת? הבנתי. אתה שמע, אתה שאלת שאלה ראשונה, זוכר מה שאלת? איך אני? איך? נס בדבר עד הסוף. נכון. ואז אמרת לי, אל תיקח דבר שהוא מחוץ אליך, תיקח דבר שהוא... לא, גם דבר שהוא מחוץ אליך, כך שאכפת לך ממנו. כן, קח משהו שהוא... מסיק אותך. שהוא אישי קצת יותר קרוב, שתוכל להתחבר אליו, שיהיה יותר טוב איתו. מה אתה אומר לי? תתחיל לשאול כאילו את עצמך שאלות, עד הסוף, מה זה אומר כאילו עד הסוף, איך שאני מבין, זה לא משנה איך תתחיל, עד שבסוף לא תשאל למה. עד שלא תהיה לך יותר, לא, אז בוא נחדד לך יותר, עד שלא תהיה שום שאלה. כן. לא, אז תגיד לך יותר, לא, לא לדבר על למה, זה יהיה משהו אחר. עד שלא יהיה אפשרות לשאול יותר שום שאלה, כי אם אין אפשרות לשאול יותר שום שאלה, נגמר, שאלות. עכשיו, השאלה שלי קורא כאן, אני חוזר חזרה. האם זה משנה, סתם, אם מה כבר אני אומר, אני רוצה כסף בגלל שאני רוצה כאילו להשיג מישהי, סתם, או אני רוצה כסף בגלל שיכבדו אותי. מה שאני מבין, זה לא משנה איפה אני אגיע, מאיזה כיוון אני אלך, אם אני אגיע עד הסוף, אני אגיע, צריך להגיע
בסוף תגיע ללא יודע. אבל שאתה באמת לא תדע. אתה מבין? לדוגמה, כך נגיד ארון. אתה שואל את עצמך איזה צבע הכי כדאי לקנות. נגיד, בוא נגיד, תראה את הקיר הזה. איזה צבע הכי כדאי לצבוע את הקיר? עכשיו נעשה ועדת חקירה, הוא יגיד ככה, זה עכשיו נעשה מחקר, אבל בוא נגיד שבן אדם יחליט, אני עכשיו רוצה להבין באיזה צבע כדאי לצבוע את הקיר באופן מוחלט. אין דבר כזה, זה הכל תלוי, אז אני אומר. בטוח שאתה, אולי יש. אז אני אומר, איך אני הייתי בודק? הייתי אומר רק שנייה. עושה סקר, מה משמעות הצבע? כן, זה, למה אני רוצה, לאיזה חוויה אני רוצה שיהיה לי בחדר, איזה הרגשה אני רוצה שיהיה לי בחדר, האם זה מחייב אותי, הרגשה שאני רוצה בחדר, האם זה משנה לי מה שאני רוצה בחדר. אם אני צבע בשחור, אז זה כאילו סגור, אם זה לבן, זה פתוח, אם זה ברור. אם אתה תשאל שאלה, לא משנה איזה שאלה, ותרצה למצוא לה תשובה מוחלטת, אתה תגיע אל האחד. קח כל שאלה, קח לדוגמת השאלה, איזה צבע לצבע את הקיר, קח שאלה, סתם, מה הכי, איזה, קח כל שאלה, כל שאלה, איפה לשים זה, בצד ימין את עצמו, קח כל שאלה. אם תחליט שאתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת, דהיינו תשובה שאין לה היפוך, שאי אפשר אפילו תורטית לחשוב שהיא לא נכון, אם אתה תגיד, אני עכשיו לוקח דבר אחד, אני חייב, דבר אחד אני חייב להיות בטוח בו. כן. אתה בסוף תגיע למוחלט, להשתוות, שאתה במו עיניך, במו מחשבתך, במו חווייתך, תחווה שאין הבדל בין שלהם. בכל מה, זאת אומרת, אני חוזר עוד הפעם, למה אני רוצה כסף? רגע, ולמה זה יקרה? כשאתה תחפש את התשובה, אתה בעצם תצטרך לבדוק במה אני בטוח, במה אתה בטוח. ואז אתה תגלה שאתה לא בטוח בשום דבר. כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת, אתה צריך לבדוק מהם הנחות היסוד שלפיהם אני נותן תשובה. מה מנחות היסוד? שיש הבדל בין שלהם. אבל אם אתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת לזה, אתה צריך להיות בטוח באופן מוחלט שמה שאתה חושב נכון. אבל זה לא מוחלט. אבל עכשיו, אז עכשיו בלי להתחיל את כל התהליך הזה, אני כביכול, בהנחה, מניח, שאני לא יכול להתבסס על כלום. אתה לא מניח, זה כל הקטע. לא, אבל צריך לחוות את זה, אתה אומר, כאילו צריך... לא, אתה צריך, כן. אתה אומר את האמת, אתה אומר, אתה מניח שאתה לא יכול להתבסס על כלום, ואתה גם מניח שהחיים שלך טובים. אתה גם מניח שאתה אלוהים. אתה מניח הרבה הנחות. אבל אתה מניח, אז אתה גם חווה את זה כמו שאתה מניח את זה, באותו עוצמה. אז זה מה שאני צריך לעשות הכל. פשוט זה קשה. קח משהו אחד, וצלול, צלול, בוא נראה לו תגיע. כמו שאמרת שעשית קודם, בנושאים אחרים. כן. בדקת מפה, משם. למעלה, אני, מי אני? וזו הייתה שאלה כאילו מהותית, אני לא... אבל עוד לא סיימת את השאלה הזאת, סיימת? הבנתי שאני לא יודע. כאילו, הבנת, לא הגעתי עד הסוף. בסדר, הגעתי עד איזה עומק מסוים, ומשם כבר אמרתי, זה חסר משמעות, לא יודע, לא מבין, לא מכיר. מי אני, מה אני, מה אני עוד? בוא נעשה, נראה, נסתדר עם מה שיש, כאילו. הייתי כזה, אתה יודע, משמש. אני טוען שאתה צריך להמשיך עד הסוף, עוד תתקדם קדימה. ואז הגעתי למשהו, שאמרתי, אני לא יודע מי אני. כשתכריח את עצמך ללכת עד הסוף, כשתכריח את עצמך ללכת עד הסוף, עד שאני אהיה בטוח באופן מחויב, מה שיקרה לך זה שאתה לא מצליח לאחוז בשום דבר, אז בעצם התחלת לאחוז בשום דבר. אם תנסה לאחוז במשהו, אני כאילו מתחבר למה שאתה אומר. אם תנסה לאחוז במשהו, אתה תגלה שאתה לא יכול לאחוז בשום דבר, אז בעצם אתה תוחז בשום דבר. מה שגם אמרת ש... וכשתחזיק בשום דבר, אז במילה השתחררת. מה רגע, מה הבנת? שאם אני אראה שאני לא יכול לאחוז בשום דבר, אז אני... אוחז בשום דבר. מבינה את הקטע? לכן הכל מתלוננת למה אני לא צריך לאחוז בשום דבר. כי אם, לא, כי אם תצליחי לא לאחוז בשום דבר, אז עכשיו את אוחזת בשום דבר. אז אתה אוחז באחד. אני אומר, כאילו, אני יודע מה זה, כאילו, יש לי כאילו... ואיך אתה מצליח לא לאחוז בשום דבר? על ידי השכל. כי אם אתה בשכל כל דבר מפעיל אותו, אז דבר והיפוכו, דבר והיפוכו, דבר והיפוכו, אז אתה לא יכול לאחוז. כל הרעיון שיש לך, אולי ההפך שלא נכון, אולי ההפך שלא נכון, אתה לא יכול לאחוז, אי אפשר, אז אי אפשר להיות בטוח בשום דבר. אבל אם אתה חווה את זה, אתה מבין מה אמרת, אז הסתדרת. הקטע שאתה תמיד, אתה גם מבין שאי אפשר להיות בטוח משום דבר, ואתה עדיין בטוח במשהו. מה הבנת? זה... הבנתי כאילו שאני צריך בסופו של דבר, הרי כל מה שאני... אני נאחז, לא משנה במה. נאחז בדברים ואני חושב שהם אמת. כזה יחזות. ואם אני כאילו לאט לאט כאילו מפרק את היחזות, מתחיל פחות ופחות ופחות להיחז. מה הכוונה?
או שאני נאחז בדברים יותר כאילו... לא, בוא נגיד באיפור, אתה נאחז בכלום. בוא נגיד עכשיו אני אומר, אני צריך כסף, אבל מצד שני, לא, אני לא צריך כסף, אני צריך את ההרגשה, סתם לדוגמה, אני אומר, אני צריך את ההרגשה, אז אני לא צריך כסף. אז בוא תתקע בכלל את ההרגשה, איך אני גם עושה, איך אני יוצר בתוכי את ההרגשה, בלי הכסף.